אחד הדברים הנוראים שיש בעולם שלנו, רבותיי, אחד המחלות הקשות ביותר, שהיא לא נותנת לאדם מנוח, היא אוכלת אותו מבית ומחוץ ומחלה כל חלקה טובה, לא נותנת לאדם שקט. האדם יכול לעשות דברים נעלים, ללכת, לקנות, לבנות, להביא ילדים, להתחתן, להביא ילדים, להצליח. אבל רבותיי, יש לו מילה אחת. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה. רבותיי, יש מחלה בעולם ושמה קנאה. הקנאה, חז"ל לימדו אותנו, רקב עצמות, קנאה. כל מי שמקנה, עצמותיו נרכבים. עצמות שלו נרכבים, כי הוא נאכל מבפנים. העצמות זה מלשון העצמות של האדם. העצמות של האדם נאכלת. אתה מצליח, הכל בסדר. אבל, רגע, מה קורה שם? הדשא של השני ירוק יותר בדרך כלל. בדרך כלל הוא הרבה יותר ירוק. הקנאת האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, כבר הסברנו את זה כמה וכמה פעמים. לא באמת שמי שמקנה מת, מוציאים אותו מן העולם? מה זה מוציאים אותו מן העולם? ימותו הקנאים, ראיתם? אז מה, הם מתים? קנאים, טבע האדם. ילד קטן, תראה אותו ילד קטן, מרגע לידתו הוא קנאי. אחד הבעיות הגדולות, בעיות, שירבו בעיות כאלה, שנולד ילד חדש ויש לו אח בבית, בוא, עד היום הוא היה המרכז, ופתאום הגיע הזעתות הזה, המחלוע הזה הגיע, לקח לו את הבמה שלו, כל העיניים של כולם עליו, כולם משחקים איתו, הוא מסכן, יש לנו גולם במעגל. תראו אותו בא לאח שלו, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, למה באת לפה נעל עמוק? זה מאוד מסוכן, תדעו לכם, לא ישימו עיניים, ירחם השם ישמור ויציל. הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא יכול לעשות נזק, חמור מאוד. זה נורא והיום. אבל זה אחד הבעיות של ההורים, שההורים צריכים לדעת שילד חדש נולד בבית, צריכים לתת את כל התשומת הלב לאח הגדול, לילה שנמצאים פה, לקטן, הוא באמת לא מבין שום דבר מהחיים שלו. עזוב אותו, תתעסק איתו. תן לו לראות תמיד שהוא המרכז. מאוד חשוב, רבותיי, מאוד חשוב הקטע הזה, לא לגרום קנאה בין אחים. אחד הדברים הכי נוראים עלי אדמות. חז"ל אומרים, בוא תראה כמה גדול כוח הקנאה. תראה שבשביל משקל שני סלעים מילת שהוסיף יעקב ליוסף, ועשה לו כתונת פסים. מה זה פסים? כל הכתונות אותו דבר. פס היד עשה לו עוד איזה חתיכה. תראה מה נהיה מזה. אומרים חז"ל, מזה נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים והשתעבדו במצרים 210 שנים. הקנאה הזאת. איך אומרים חז"ל? אל ישנה אדם בין הבנים. אל תשנה. כולם אותו דבר. אין דבר כזה לעשות שינוי. לא יודע אם סיפרתי או לא סיפרת, גם אם סיפרתי אני אספר. היה יהודי אחד שעלה מאוסטרליה לארץ ישראל, הוא היה ילד צעיר, בחור צעיר, וירא שמיים. הלך למד בפונוביץ', בישיבת פונוביץ' בבני ברק, והיה צמוד מאוד למרן הרב שחר עליו השלום. צמוד אליו. יושב, לומד, נכנס לבית של הרב, שרת אותו, משמש אותו, כל הזמן שואל אותו שאלות. אתם יודעים, יש כאלה שיודעים להתחבר לרב. לא סתם לבוא לשיעור וללכת, נדבק. נכשר, נתחבר לשיבר ויונק. בקיצור, רבותיי, אותו בחור הגיע יומו והתחיל ככה לשידוכים והתחתן, ברוך השם, והוא שם צמוד לרב. ושנים אין לו ילדים, שנים, ארבע, חמש, שש שנים אין לו ילדים. יום אחד הוא בא לרב, אמר לכבוד הרב, אני צמוד לרב, איך זה יכול להיות שלי אין ילדים? הרב, עכשיו אגזור שיהיה לי ילדים. היי, גזור, נשבר לי המספריים, גזור, גזרות, מה גזור? לא, גזור. הרב אמר לו, השנה, עזרת השם, תפקד. 9 חודשים נולדו לו תאומים, 2 בנים. דבר שמולד, שילם לו גם אחורה. כך, גם רטרואקטיבית עוד אחד. 2 בנים. יאללה. סימן טוב, בנים באו לנו. לא בן.
בנים באו לנו בימים יבוא, שתבח שם או שתיים. נכנס אצל הרב, אמר לו, כבוד הרב, צריך להודיע להורים, קוראים באוסטרליה, אמרו, ההורים שלך היו בצער גדול, תזמין אותם בטח שיגיעו לפה לברית, הם היו בצער, צריכים לשמוח איתך. טוב, תקשר להורים שלו שיגיעו לברית. ואתה ההורים הגיעו לברית, ועכשיו באה השאלה הבאה. נכנס לרב עוד פעם, אמר לו, קריא לה כבוד הרב, הרי הרב היה לי לאב. ההורים שם, אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. הרב פה, טיפל בי, כמו אבא, כל שאלה, כל עניין, הכל זה הרב. אז הרב, אני רוצה שהרב יהיה סנדק. מה הרב אומר, רב יהיה סנדק על ילד אחד? אבא שלי יהיה סנדק על ילד שני. שום פנים ואופן, אמר לו. או שאני סנדק של שניהם, או שתתן לאבא שלך את שתיהם. עזוב אותי. מה? איזה מין דבר. איך אנחנו היינו רואים את התמונה הזאת? מי הרבנים האלה? איזה שתי? אחד. מה קרה? אחד אתה אחד? או אני שתיהם, או כלום. אז הרב, אז מה ניתן לאבא שלי? אם הרב יישב על שתיהם? תן לו את שתיהם. אמרתי לך, לא? לא, אני לא כועס. תן לו את שתיהם. מה? הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. לתת את שתיהם לאבא שלו, לתת את שתיהם לרב. מה עושים? אז הוא אומר לו, הרב, אבל... טוב, הרב יישב על שניהם, בסדר. מה ניתן לאבא שלי? תן לו עמידה לברכות. אבא שלך יחזיק את הכוס, ויגיד, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, ברוך אתה, השם יקום לך משר קידש ידיד מבטן, תחוק משר עושם, תצא וחתם בעוד ברית קודש, על כן מסחר זו, לחל חייקנו וצפרנו, ולהציד זרע ידידות שירנו כשם קודם משחת, ומה אם יתרשת בשרנו, ברוך אתה השם קורא את הברית. אלוקנו וקמתם כאלה זה יביא וינימו כאלה שמו בישראל, אבא שלך יברך את הברכות של שתיהן. טוב, היה לו תמוע, אבל מה לעשות, ודאי שהוא בחר באופציה השנייה, אמר, אני נותן את זה לרב. אמר לרב, הרב יש סנדק של שתיהן. אמר לו, חזק וברוך. הגיע הברית, רבותי, הרב שח יושב על הראשון, יושב השני, אבא עושה את הברכות, הכל השתבח שמו לעד. אחרי איזה שבוע, שבועיים, שהוא היה צריך לגשת לרב, לאיזו שאלה אחרת, הוא אמר, כבוד הרב, יש לי שאלה, מחילה. שאל אותו שאלה, ואמר לרב, מחילה, הרב, אני לא באתי בשביל זה, אבל על הדרך הרב יודע תורה הביא ללמוד, אני צריך, אז אני רוצה לשאול שאלה. אמר לו, מה? אמר לו, מה הרב מצא פסול באבא שלי? שהרב לא רצה לשבת סנדק ביחד איתו. אמר לו, חס ושלום! אבא שלך יהודי יקר, יהודי צדיק, יהודי ירא שמיים. אז מה לא טוב? אני אמרתי לא טוב? אמרתי לך, הוא אני שניהם, הוא שניהם. ואני אסביר לך למה. אמר לו, תראה, אני היום בן 90 שנה. אתה יודע, אדם לא נשאר פה לנצח. יום אחד הוא אומר, הרב שח, שהוא צריך לעזוב את העולם הזה. אולי כשהרב ייפטר, אומר לו על עצמו, אולי שהוא ייפטר, הילדים שלך יהיו בגיל 10, אולי בר מצווה בגיל 13, לא יודע כמה אני אחיה. הרב שח חיים בגיל 103 נפטר. אז אני לא יודע. הרי יום אחד שהוא ייפטר, אומר הרב, הרי אחיך יבוא לאח שלו. אתה יודע, אחרי שבן אדם נפטר, אומרים עליו שבחים והספדים, ומגזימים אפילו. הוא היה צדיק גדול, זה הרב שח, אתה יודע, ידברו עליי שטויות, הוא אומר לו. כאילו מי יודע מה. אבל מה? אח אחד יגיד לאח השני, אללה קטן, למה מי אתה? אני הסנדק שלי, הרב שח, אתה מי הסנדק שלך? סבא? יהיה קנאה בין אחים. אני לא הייתי מוכן בחיים שלי לגרום קנאה בין אחים. או שתיהם אני סנדק, או שתיהם אני לא. שמעתם צורת חשיבה? מי היה חושב דבר כזה? תגידו לי אתם. איפה המוח שלהם מונח? אין... לא, זה לא היום. הוא תינוק, הוא לא מרגיש כלום, אבל יבוא יום. זה יגיד הרב שח היה סנדק שלי, וזה יגיד הרב שח היה סנדק שלך, ואני למעלה ואתה למטה. לדבר כזה אני לא רוצה לתת יד. כך אמר הרב. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. קנאה זה דבר נורא והיום. קנאה זה נותן לאדם תחושה שכל מה שיש לו אין לו. וכל זה איננו שווה לי. הגמרא אומרת, המן מן התורה מניין. איפה כתוב המן בתורה? הגמרא מביאה רמזים, משה מן התורה מניין, שנאמר, הקדוש ברוך הוא אמר אחרי המבול,
לא ידון עוד רוחי באדם בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. לא ידון עוד רוחי באדם בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. מה זה בשגם? גימטריה משה. רידה משה מן התורה מניין, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. כמה משה חי? 120 שנה. מרדכי מן התורה מניין, קר לך בסמים ראש מורדרור. מורדרור, תרגום אונקלוס, מראה דיחי, מורדכי. יופי, אז מורדכי זה ריח, השתבח שמו לעד. אמן מן התורה מניין, אסתר מן התורה מניין, אסתר אסתיר פניים מהם ביום ההוא. אמן מן התורה מניין, אמין העץ אשיר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? אמין? היי, מם, נון, אמין, אמן. תגידו לרבותיי, מה זה משחק אותיות פה? אמין, אמן, כתוב אמין, מה זה? אמין זה אמין, זה ידי אמין, דדה. איך הגיע לאמן? מה הקשר? אתם יודעים מה התשובה? רבותיי, זה לא במילה אמין, אמן. זה בהקשר. מה היה חסר לו לאדם הראשון, רבותיי? תשאלו את עצמכם. הכל היה לו. כל הגן העדן די יכול להתעסק, חוץ מעץ אחד. ודווקא על העץ הזה נתפס. מה היה חסר לאמן להבדיל מיליארדי הבדלות? כולם משתחווים לו חוץ מאחד. תעביר. וכל זה איננו שווה לי. רבותיי, כשיש לך מים גנובים עם טקו, הכל יש, אבל אותו אחד, דווקא את האחד הזה אתה תרצה. דווקא את אותו אחד. זה הסוד. הקטע הזה, רבותיי, אני לוקח את זה בהקשר, כן, זה לא ממש מדויק לקנאה, אבל ההקשר הזה, רבותיי, של וואו, יש לי הכל, אבל אין לי כלום. למה? תראה מה יש לו. מה אכפת לך מה יש לו? מה אכפת לך מה קיבל הוא בזמן שאתה בסדר? הקנאה, רבותיי, מוציאה את האדם מן העולם, לא פירושו של דבר שהוא מת. מוציאה את האדם מן העולם, מוציאה אותו מהעולם שלו. הוא לא בעולם שלו, הוא מחוץ לתמונה. רבותיי, האדם הזה לא על הקרקע, האדם הזה כל הזמן אוכל את ליבו. הוא לא נמצא פה. הוא פה, אבל הוא לא פה. הוא כל הזמן, אתה מסתכל, מה יש לך? הוא לא פה. מפריע לו מה שקורה שם. רבותיי, מי שנמצא שם, לא נמצא פה. אדם שטוב לו, הוא יציב, הוא פה. הוא על הקרקע, הוא שמח, הוא רגוע, הוא שלב, טוב לו, לא חסר לו שום דבר. רבותיי, לזה קוראים יישוב דעת. הגמרא אומרת, תניא אמר רבי אלעזר, כמדומני זה רבי אלעזר, איזה הוא עשיר? זה שיש לו נחת רוח בעושרו. שמעתם? זה לא התנא באבות, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. שימו לב למילים. שיש לו נחת רוח בעושרו. יש לו? ויש לו בזה נחת רוח. אותו דבר גם, עשיר שמח ברדקו, יש לו, והוא שמח בחלק שלו. אומר בעל חובות הלבבות, אם יבואו כל הגנבים וירצו לקחת לך, אם יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, לא יהיה לך לא טיפה יותר ולא טיפה פחות ממה שגזר עליך בורא יתברך. זאת אומרת, רבותיי, שאם אדם מגיע למצב של שלמות עם מה שהשם נתן לו, זה נקרא שיוויתי, מדרגת ההשתוות. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד כי ממיני בא למות. שיוויתי, בעיניי הכל שווה. מה שהשם לא ייתן לי, תמיד הכל שווה בעיניי. בין מידה טובה, הכל אני שמח, הכל בסדר. שווה. אין לי הבדל. אמן אמר, כל זה איננו שווה לי, הוא לא במידת ההשתוות. אני צריך להיות במידת ההשתוות. הכל שווה לי, הכל בסדר. מה שלא יהיה, אני שמח. אתם יודעים שיש בבית ספר לפעמים הגרלה? המורה אומר להם, חבר'ה, מה שיוצא, אני רוצה. יש מה שיוצא. נרמור קיבל. דוקרים את התחרות הזה של הילדים. אנחנו צוחקים עליהם, אנחנו יותר גרועים מהם. תגיד לי, למה אתה לא עושה ככה? אתם יודעים, רבותיי, כמה ריבים. יש לכם מושג, אתם לא חולמים אפילו. כמה ריבים יש בין בני משפחות בגלל מלחמות של קנאה בירושות. אין לכם מושג, ואתם גם לא רוצים לדעת. לפעמים אבא לא רוצה למות רק בגלל זה. מה, וואה, מה הולך אחר כך? בושה! רבותיי, אחים נהיים שונאים. ובדרך כלל, תסליחו לי שאני אומר את זה, אני מכה על חטא, אבל אני רוצה להזהיר פה את האנשים. בדרך כלל, האחריות לזה, זה הגיסות. אחיך, תגידי לי, את אשתו של קורח? גברת, את אשתו של קורח? אני שואל, תדעי לך, אם את תגרמי לריב בין אחים, אתה יודע מה כתוב עלייך? שימי לב, גם אם תקבלי הרבה כסף,
משלח מדנים בנחים, לא תמוש רעה מביתו. אתם יודעים מה זה? לא יפסיק להיות לו צרות. אז מה יש לכל הכסף שתקבלי? את עושה מלחמה בין האחים. תגידי לבעלך ועלי מה השם נתן, השתבח שמו לעד. מה לא נתן, גם השתבח שמו לעד. ואם מגיע לנו יותר, זה יגיע מדלת אחרת. אכפת לך מאיזה דלת זה ייכנס, מאיזה צינור זה יגיע? אם מגיע לך משהו, בן אדם דע לך, אם מגיע לך, זה יגיע עד אליך. עד אליך. אתם יודעים, אני כל פעם שאני מדבר על הדברים האלה, אני נזכר בדבר הזה. תראו מה זה סייעתא דשמיא, אתם לא מבינים מה זה סייעתא דשמיא, שהשם מלווה אותי. סייעתא דשמיא מטורפת. אתם יודעים כמה אנשים אומרים את זה? הרב, זה פשוט לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. לפני שבוע, יום שני שעבר. סיפרתי לכם כמה פעמים את הסיפור על הדברים האלה, אבל יום שני שעבר, אני אקחה משהו ממש טרי. בא מישהו לשיעור, יושב, אני אסיים את השיעור, הוא ניגש אליי ביום שני בישיבה, הרב, תגיד לי, יש לך רוח הקודש? אמרתי לו, תראה, תלוי אם אני עומד ליד הוונטילטור, מקבל גם רוח וגם קודש. אבל בדרך כלל הוונטילטור לא דלוק, הוא עושה כאבי ראש, אז אין לי, אין רוחות. אז איך זה יכול להיות? אמרתי לו מה? אומר, אני וזה שבא איתי, כל הדרך מדברים על הנושא הזה, מדברים על הנושא הזה, ואני נכנס, אתה מדבר לנו על זה, ותענית לנו כל השאלות. זה יכול להיות? אמרתי לו, זה כן יכול להיות. הנה, ראית שזה יכול להיות. אך איך זה קרה? יש שם מישהו שמסובב את הגלגל. יש מישהו שאחראי על הסביבון. טמבל רואה סביבון, אומר, וואלה, באמא שלי מסובב לבד. יא. אתה כן הקוקייה מדאורייתא אתה. למה תסתכל על הסביבון, תראה שלמעלה צ'ופצ'יק. למה יש צ'ופצ'יק? כי מישהו לפני זה עשה ככה. ואז הסביבון מסתובב מכוחו של המסובב. עילת העילות וסיבת הסיבות. אם יש סיבוב, יש מישהו שסיבב. מי סיבב שיוסף ירד למצרים? מי סיבב את המחלוקת שהייתה בין יוסף לאחיו? אתם יודעים מה אומר המדרש? רבותיי, המדרש אומר, אנחנו, יש לנו הסתכלות של ילדים קטנים. תראה איך האחים קינו, האחים השבטים. הרב מדבר פה על קינה, ושבטי הקינו אחד בשני. מתאים או לא מתאים להם? לא מתאים. יש לזה ים של הסברים. אני לא מתכונן להיכנס לזה עכשיו, כי זה לא הנושא שלנו. אבל תדעו לכם, רבותיי, שמדברים על שבטי, צריך לנרעוד. אנשים משתפים שכינה עמהם. תראו לי מי שיכול לשתף שכינה. את השכינה שלו יכול לשתף. שכינה? שתפים איתם את השכינה, מסכימה איתם. והקדוש ברוך הוא מסכים איתם, לא מגלה ליעקב אבינו על מה שקורה. הוא לא יודע, ויבק אותו אביו, רשי. מי זה אביו? יצחק בוכה על יעקב כי הוא לא יכול לגלות לו. אתם יודעים איזה כוח היה להם? אי אפשר לתפוס מי מדברים פה, רבותם מדברים שבטייה. למה קרה כל זה? כדי שיוסף ירד למצרים, כדי שיוסף ימלוך, כדי שיוסף יזון ויחלקל את כולם. בני יעקב ויוסף סלע, ספרו לי ידידיי, בני יעקב ויוסף סלע, שואל אור החיים הקדוש, בני יעקב ויוסף? זה בני יעקב ויוסף. יעקב זה האבא, יוסף זה הבן. אם אתה אומר בני יעקב ויוסף, תגיד בני יעקב, וראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, דוד המלך אומר בני יעקב ויוסף סלע. מה זה? אומר אור החיים הקדוש, בני יעקב ויוסף, יוסף נקרא האבא שלהם, למה מי שזן את האחרים יהיה כמו אבא שלהם. יוסף זן את כל הדור ההוא, את האחים שלו, אז הוא כמו אבא שלהם גם כן. איך אומר להם יוסף לאחים שלו? כי למחיה של אחן יהיה אלוקים לפניכם, למען עסוק היום הזה לאחיות עמריו. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. אתם יודעים מה המדרש אומר? תקשיבו למילים. ראוי, הרי צריך להתחיל שיבוד במצרים, ראוי היה יעקב אבינו לרד למצרים בשל שלאות של ברזל. תגידו לי, זה כבוד ליעקב אבינו? להתחיל את השיעבוד ככה? יעקב אבינו חס ושלום, קשוב של שלות ברגליים, בידיים, כמו אסיר, מרדים אותנו מצרים, חס ושלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? איך הוא ירד? הוא צריך להגיע למצרים. צריך להתחיל את השיעבוד. מה עשה הבורא? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? רצו לקחת את הפרה לשחיטה. אבל פרה, אתם יודעים, היא גדולה. פרה שוקלת חצי טון, 700 קילו. בן פורת יוסף. אחרי החמין של שבת פרה היא נועצת את רגליה בקרקע, לך תזיז פרה, איך ניקח אותה? תמשוך אותה עד מחר. אומר, אתה מדבר במדרש, מה עושים? איזה פטנט? לוקחים את העגל, הבן שלה, ולוקחים אותו קדימה ממנה. היא שומעת אותו, היא לא יכולה, היא דואגת, היא מרחמת עליו, היא הולכת אחריו. אז לוקחים את העגל והאמא הולכת אחריו, וככה מושכים את האמא לשחיטה.
אומר המדרש, כך משך הקדוש ברוך הוא את יעקב, הנה במקום של שאלות של ברזל, הוריד את יוסף, את העגל, ואז האבא יורד לראות אותו, ואז הוא מגיע למצרים להתחלת השיעבוד. הכל מסתובב בצורה הכי מסודרת שיכולה רק להיות. אז כשאנחנו מדברים על שבטים, ואתה מדבר על נושא של קנאה, ואתה ראית את הקנאה, ויקנאו בו אחיו ואביו שאמר את הדבר, אתה צריך לדעת שזה משהו קצת שונה לגמרי. אבל לגבינו אנו צריכים לדעת, רבותיי, שקנאה זה דבר נורא והיום. קנאה זה דבר שגורם לשנאה וגורם למרחק בין בני אדם, וזה גורם לך, בן אדם, לא ליהנות ממה שיש לך. תדע לך, הראשון שסובל מהקנאה זה אתה. הראשון שסובל מהקנאה זה אתה. אין לך במה לקנות. האמן לי. אתם יודעים? פעם ראיתי פירוש כמדומני שזה לחתם, של החתם סופר. תשמעו מה הוא אומר. שואל החתם סופר, כתוב בתורה, לא תחמוד. מה זה לא לחמוד? לא לחמוד זה לא לחמוד, לא לקנה. תראה מה יש לו, וואו. לא יכול לנשום. מה קרה? איזה בית, אחי. למות, למות. למה אתה רוצה למות? תחיה. אח שלי, בקבר לכולם מקבלים אותו שיש. מה אתה? אולי ישים לך קיסר בעזרת השם. זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה, אתה רוצה קבר עם מזגן? מה אתה רוצה? יש לך חימום. מישהו אמר פעם שהוא מבקש שכשיגברו אותו, שירחיקו את הקבר שלו מהאזור של הברז, של הבית גברות, כי הוא סובל מפרקינגסון, אז הוא מפחד שלא יהיה לו כאבים ברגליים. היה גם אחד שביקש שיגברו אותו בגוש קטיף, למה בגוש קטיף אין תולעים. היה גם. גם זה היה. הוא לא יודע שהתולעים באים מעצמו. התולעים באים מהעבירות של האדם. מי שצדיק, אין לו תולעים. אי גוש קטיף, שישים אותך, לא יודע באיזה גוש זה לא יעזור לך. באיזה גוש, באיזה חלקה לא יעזור כלום. אבל דבר אחד צריכים לדעת. רבותיי, כשאנחנו ממוקדים, ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים ומה אנחנו צריכים, ואנחנו יודעים מה מגיע לנו. אתם יודעים מה מגיע לנו? מה? כלום. מי שמגיע לו כלום וקיבל, כל מה שקיבל זה הרבה. הוא יכול להתלונן? לא מגיע לך כלום. אתה לא שייך לאזור הזה, אתה לא שייך לתחום השיפוט הזה, אתה לא מגיע לך מהעירייה פה כלום, והעירייה בא ונתנה לך, לכבוד החג, לכולם נתנו 10,000, לך נתנו 1,000 שקלים. אז איך נשקלם, אתה אדם את הרגליים. בואינה, אתה לא מגיע לך גם שקל. אבל חשבנו מצבך ונתנו. קמצנים, דיישו לכם, למה הוא קיבל 10? בואינה, טיפש. אני יכול לא לתת לך כלום. לפי חוק לא מגיע לך כלום. לא לפי הלכה, לא לפי כלום. אתה לא שייך לאזור. אם אדם יודע שלא מגיע לו כלום, יש לו רצונות? אומר החתם סופר, תקשיב טוב, לא תחמוד. מה זה לא תחמוד? אל תחמוד את מה שיש לחבר שלך. יש, לפני שאני מגיע לחתם סופר, יש אחד מגדולי אדמו"רים, היה שמו, לא זוכר, הוא כותב ככה, שמו איזה יופי. הוא אומר, תראה, אדם קשה מאוד להגיע למצב הזה של לא לחמוד. זו מלחמה גדולה. טבע האדם הוא מקנה. למה יש לו? אלא איזה יופי, וואלה. הוא אומר, אני אגיד לך משהו. אם אתה תסתכל על זה ככה, יהיה לך קל. מה? אומר, תהיה לעצמך עכשיו אחד, אני מרוד הולך ברחוב. אני מרוד הולך ברחוב. אין לו לא כסף, לא זהב, לא זהובים ולא זבובים. אולי זבובים יש לו. חורים במכנסיים, חורים בגרביים, חורים בנעליים, כולו חורים. אין לו כלום. לא משפחה, ייחוס במשפחה, לא כלום. אדם, אפס. הולך ברחוב ופתאום קרקרה של המלך עוברת. ומי יושבת בתוך הקרקרה? ביתו של המלך. איזה יפה, אימאלה, כולך יפה רעייתי ומומן בך, בת מלכים. איזה בגדים, איזה פאר, איזה תכשיטים, פילה פלאות. שואל החתם סופר, הייתכן שאותו אני ייתן בליבו את התאווה הזאת, את החשק הזה, להגיד, וואי, איך אני מת להתחתן איתה? כן או לא? זה אפילו לא באבא אמינה. תגיד לי, אפילו למנקי רוחבות סוסים שלה, היא לא תיגע אותי. מי? אומר, זה אחרי לא יעלה בראשו אפילו. אומר הרב, דע לך, אם אתה תראה את זה אותו דבר, כשאתה רואה משהו שאצל החבר שלך, ותדע בוודאות שאין סיכוי שאתה יכול לגעת, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה, זה הרי לא יתחיל אצלך אפילו. כך אומר אותו גדול. עכשיו תקשיבו טוב. אומר החתם סופר, איך כתוב בלא תחמוד? לא תחמוד בית רעיך.
ואשת רעך, ועבדו, ושורו, וחמורו, וכל אשר לרעך. שואל החתם סופר, אני לא מבין. אתה התחלת לספור. בית רעך, אשת רעך, עבדו, שורו, חמורו, וכל אשר לרעך. אם אתה אומר כבר כל אשר לרעך, בשביל מה אתה מתחיל לספור? אז אם אתה סופר, כבר תספור הכל. שורו, חמורו, מכנסיו, נעליו, מעילו, פרצופו, אני יודע מה, גירודו, אגזמתו, תגיד הכל, מה אתה? תמנה את כל הדברים שיש לו, ותגיד, יאללה, או שאתה סופר או שאתה לא סופר. אם אמרת כל זה כבר כולל הכל, אז למה אמרת שורו, חמורו, בשביל מה? רבותיי, תקשיבו מה עונה החתם סופר. אומר החתם סופר, תקשיב טוב, אני אגיד לך. אומרת התורה, תראה, אומר החתם סופר, אומרת לך התורה, תראה, אם חמדת את הבית של רעיך, ואת השור של רעיך, ואת החמור שלו, ואת אשתו, ואת כל אשר לרעיך, אומר, תגיד לי, אתה רוצה את זה? כן. אומר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אבל וכל אשר לרעיך. אם אתה לוקח את זה, זה עסקת חבילה, אתה לוקח את כל מה שיש לו. כן, כן. יש לו סוכר, יש לו בעיות בכליות, יש לו בעיות בברכיים, צריך להחליף לו ברכיים, צריך להחליף לו נעליים, צריך להחליף לו מוח, צריך להחליף לו לב. בקיצור, תשאל כולו חלקי חילוף. לא, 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 לא! מה תחליף איתו? קח את כל זה, אבל תקח גם את הצרות שלו. לא! אומר, חתם סופר, זה בא התורה ללמד אותך. אתה רוצה? אל תסתכל רק מה שיש לו. תסתכל גם על הצרות שלו. אתה מוכן לקחת את הכל? פתאום אתה מרגיש שאתה עשיר. אתם יודעים למה זה דומה? רבותיי, בחורים צעירים יושבים ברחוב. אתם יודעים, הצעירים אוהבים את לב עם מכוניות. וואו, איזה אוטו, אחי! יו! פורש, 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 אחי! פורש, קלוט! קלטת? קלטתי, קלטת? קלטתי. כאילו שם כולם יש להם קליטה. אף אחד אין קליטה, לא קולטים כלום. פורש, אחי! ראית איזה פורש, חבל לך על הזמן. מה יש באוטו הזה? ישבתי פעם באוטו הזה, תאמין לי, כאילו גררו אותי בתוך זה, בתוך ארגז של תפוחים. נמוך, מעוך, כתות ונתוק. זה מגיע עד 300, איפה תיסע פה 300, תגיד לי. אתה נוסע פה פקק, פקק, אתה לא יכול לנסוע 30, 300, הוא יסע 300. האוטו אוכל אחד לשניים. אתה נוסע 100 מטר, אתה שם טנק דלק. אתה נוסע עוד 100 מטר, עוד טנק. תגיד לי, מה אתה, פגר? מה אני צריך את האוטו הזה? תגיד לי, פורש, לא רוצה פורש. מה זרעתי? מה אני זרעתי? לא זרעתי כלום, אחי. תעזוב אותי, היד רסק, מה אני צריך את השטויות? אני צריך את השטויות האלה. זה מדבר אליי בכלל. לא זרעתי כלום. מה זה? או אח שלי, זה אוטו, אין דברים כאלה. שלא יהיה דברים כאלה, לא צריך שיהיה גם. מטורפים. עכשיו שימו לב. האוטו יכול להיות חיפה בעולם. אתה רוצה כזה? בטח! וואו, חבל לך על הזמן, יש כזה, אני קורא את השכונה. או שהשכונה תקרא אותך, אחד משניים. בסדר. רבותיי, אני אגיד לכם משהו. תארו לעצמכם, רבותיי, מגיע אוטו מאוד מאוד יקר, מאוד מפואר, אבל נוסף עליו עוד משהו. אתם יודעים מה נוסף? למעלה, על הגגון, יושב מכונה שמורידה עגלה של נכה. אתה רוצה את האוטו הזה? אח שלי, יהיה זה כנגד המשחיתים. קח אותו אתה. למה? שוגע זה נכה, מה אתה גנוב? קח את זה עם העגלה. בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. לא, לא, תשאיר אותי פה. מה אתה הבנת ברגע הזה שלא הבנת לפניכם באוטו הקודם? אתה יודע מה הבנת? שיש לך רגליים. ואתה הרבה יותר עשיר מזה עם האוטו. שזה יהיה אוטו של 700, של 800 אלף, של 2 מיליון, של 100 מיליון. אני שואל שאלה רבותיי, אני רוצה לראות אחד, בן אדם נורמלי שירים את האצבע ויגיד לי, מי פה מהיושבים מוכן למכור רגל אחת, 100 מיליון דולר עכשיו? יש אצבע? את האצבע גם אתה לא תמכור במחיר הזה. 200 מיליון. רבותיי, העלו את המחיר פי 2. מיליארד! 10 מיליארד! אתם יודעים מה הגמרא אומרת? בשופטני עסקינן. מה אנחנו עוסקים פה במשוגעים? הגמרא אומרת, במסכת, בבבא קמא, בפרק החובל. הגמרא אומרת שצריך לשלם לאדם נזק. מה זה נזק? כמה עולה רגל? כמה עולה רגל? מה זה כמה עולה רגל? מה אנחנו עוסקים פה במשוגעים? כמה אתה מוכן שישלמו לך, שיוריד לך את הרגל? אומרת הגמרא, מי שיגיד דבר כזה זה משוגע. אין מחיר. אף אחד לא ישלם. אומרת הגמרא, אין כזה מציאות שמישהו יגיד, אתה יודע מה, קח, תביא. אין דבר כזה. אין. הגמרא רק אומרת שאנחנו אומרים שצריך לשלם את הנזק, אז משלם לו רגל זה בהבדל בין פועל. כמה שווה פועל עם רגל, כמה שווה בלי רגל, את הפרש מחיר הזה הוא משלם לו. כמה משלם על צער? צער? צער לפי הצער של הורדת רגל.
בוא נוריד לך את הרגל. מי יסכים שיורידו לו רגל? כמה עולה צער כזה? אין מחיר לזה. אתם יודעים מה גמרא עונה? אין דבר כזה. באמת אין כזה דבר. אין. מה זה צער? אומרת הגמרא אלא, מה זה צער? צער כגון שגזר עליו המלך. שצריך להוריד לו את היד. צריך להוריד לו את היד. הגזרה היא גזרה, צריך להוריד לו את היד. הוא היה בסעודיה גנב, ואמרו לו אין יד. שם אין דבר כזה, מי גנב, מורידים לו את היד. טוב. עכשיו האדם הזה צריך במילה להוריד לו את היד. הוא בא לרופא. אמר לו, אדוני רופא, זה כאבי מוות. מה אתה רוצה שאני אעשה? קח בקשיש, כמה אתה רוצה? כמה אני אשלם לך? כמה הוא מוכן לשלם לו כסף שישים לו הרדמה, שלא ירגיש את הצער. שאומרת הגמרא, כמה אדם היה מוכן לשלם על ההרדמה הזאת כדי לא להרגיש את הצער? כי אין אדם בעולם שהיה מוכן שיוריד לו יד או רגל. אתם מבינים? זה גמרא. אז כמה אתה שווה? תגיד לי. השיר זה ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. יש לזה מחיר? יש מחיר לעין אחת שלך? יש מחיר לשני עיניים? יש מחיר ליד? יש מחיר לשמיעה? יש מחיר של טעם בפה שלך? יש אנשים בר מיניין להם חוש טעם בפה. מה שהוא אוכל, כמו נחש מסכן, עפר לחמו. לא מרגיש כלום. יש לזה ערך, אני שואל רבותיי. יש לזה ערך. והאדם כל היום יחפש. מה לא טוב לו? בוא נחפש אולי מה כן טוב לנו. מה כן יש לי? להרים עיניים למעלה ולהגיד תודה רבה ריבונו של עולם. מה אשיב לאדוני כל תגמולוי עליי? כוס ישועות אסוף שם אדוני יקרא. כמה אני צריך להודות? הקנאה רבותיי באה מחוסר דעת. מזה שהאדם לא מעריך את מה שקיבל. לא מעריך. אני זוכר שאנחנו היינו ילדים שהיו מחלקים בבית איזה משהו. זה לא כמו היום. הכל בצמצום. חיים תעוגה חותכים. כחתיכה, או שוקולד, כל אחד מקבל חתיכה. אתם יודעים, שוברים את השוקולד, אבא היה שובר את השוקולד, סבא היה מגיע עם חבילת שוקולד, נותן לכולם שוקולד, אז שוברים, חלקים לכולם. אין פורת יוסף, היינו 12 אחים ואחיות. לא כמו היום ילד כלב ועציץ, איגואנה ונחש. ילדים, בבית גידלו ילדים. בגן חיות היה חיות, בבית היה ילדים. זה היה, מה לעשות, לא יודע, העולם שלנו כנראה, אנחנו היינו משוגעים, היום נורמליים. אבל פעם גידלו ילדים, פעם בימי העלומה הרחוקים גידלו ילדים בבית. אז 12 אחים ואחיות, והם מביאים שוקולד, עכשיו צריכים להתחלק עם כולם. אתם יודעים, לפעמים ששורים את הקובייה, אתה לא מכונה. אז יוצא ריבוע עם שפיץ. קיבל יותר. אבא שלי רואה דבר כזה, תן לי. היית מבסוט, חושב, תן לי, הוא יחביא לך אחר. לך אין כלום, לך. לך, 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 קבל גם סתירה. לא קיבלת בפעם ההיא, פעם הבאה, מה שיוצא אני מרוצה. אבא מסתכל עליך. עוד מילה אחת אין לך כלום, כמה גפת. אתם לא מבינים, העולם היה אחר לגמרי. העולם היה אחר, אבא נותן לך בבית, היית מת. מסתכל לך, אתה בוכה. היום אתה מסתכל, הילד מסתכל, אבא מסתכל לילד, מסתכל לך. חזרה מסתכל, אבא מדרו בזה. עולם אחר, עולם אחר לגמרי. אבל אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אנחנו אפילו בתור מבוגרים מועסים בזה שרואים את זה אצל ילדים, אבל למה את עצמנו אנחנו כן מסתדרים עם זה? למה יש לו ולמה יש לו? מה אכפת לך מה יש לו ומה יש לו ומה יש לו ומה יש לו? מה אכפת לך? על מה אתה מסתכל? ראית איזה אוטו? ראית? כן, ראיתי. ראית כמה חובות יש לו בשביל האוטו הזה? אתה יודע בשביל מה הוא צריך את האוטו הזה? אתה יודע באמת של מי האוטו הזה? אתה יודע מי קנה לו את האוטו הזה? מה אתה בלבל את המוח? מה אתה אינך צרה במה שיש לאחיך? אבל אנחנו צריכים ללמוד את הדבר הזה. יוסף בחיים שלו לא קינה באף אדם. יוסף הצדיק היה טוב עין. בן פורת יוסף, בן פורת עליין. חזל אומרים טוב עין, הוא יבורך. אל תגרי, הוא יבורך, אלא הוא יברך. אין נותנים כל שתן ברכה, אלא מי שהוא טוב עין. מי יכול לברך? אחד שיש לו עין טובה. אתם יודעים מה זה עין טובה? עין טובה זה אחד שיכול לראות מה שיש לך ולהיות שמח. אני שמח בשבילך. שכאלה אומרים, אני שמח בשבילך בתוך הלב. שאלה תחנק. חנק, אינשאללה. אללה מברוק, אחי, מברוק. שאלה תעשה תאונה, מברוק. למה ככה? למה אין לך צרה במה שיש לאחר? הגמרא אומרת שאפילו העופות מכירים בצרי העין.
שנאמר כי חינם מזורה רשת בעיני כל בעלי כנף. אומרת הגמרא, רשת של ציידים. אתם יודעים, כשציידים שמים רשת, או שמים למטה דורה, כל מיני חיטה, אוכל של מאכל של עופות, וכשהיו מגיעים הרופות, היו מושכים את החבל, זה נופל עליהם, ותופסים אותם. ואתם מה אומר רשי? אומר רשי, אפילו העופות, אומרת הגמרא, מכירים בצרי העין שנאמר. מה נאמר? חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. מה זה חינם? האוכל ששמת ברשת למטה, אתה צר עין, חבל על האוכל ששמת, העופות לא יבואו. כי אפילו העופות מכירים בצרי העין, ושהוא רואה את האוכל שלו, הוא לא יבוא לשם. רבותיי, מי שיש לו בבית נכנסים, תמיד אני אומר, מי שנכנסים לבית הציפורים והוא מתעצבן, תהיה שמח, זה סימן שברוך השם אתה לפחות לצהריים. יש אנשים, העופות מסתכלים לבית שלו, אומרים, פו, על הבוק, חיים להיכנס פה, תפנו, וויצ'ה, כתוב, פה לא נכנס. יש בתים נכנסים, נכנסים, באים ליונים, נכנסים יעד לסלון. טוב שלו, בא יום אחד יונה יושבת לי פה. אבל לא, מה, תגידי לי, בוא נעשה זימון. מה אני אעד? יושבת לי פה יונה. לאיפה הגענו? אבל ברוך השם, אני אומר, לפחות קיבלתי בשורה, לפחות אני לא צר עין. אדם צר עין זה אדם רע. אדם צר עין זה אדם רע. הוא לא יודע לראות טוב. בכל דבר הוא מחפש מה לא טוב. מקנה. לא טוב לו במה שיש לאחר. למה, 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 למה? רבותיי, טוב עין הוא יבורך, אל תקריא יבורך אלא יברך. מישהו טוב עין זה איש נפלא. להצליח לראות אצל האחר משהו ולהיות שמח בשבילו, זה גן עדן. רבותיי, זה אדם שחי בעולם הבא. אין לו צרות עין, אין לו, הוא לא אוכל את הלב, הוא שמח במה שיש לו, וגם, אני תמיד אומר, מישהו טוב עין, יש לו מלא שמחות בחיים. למה? יש לו גם את השמחות שלו, גם את השמחות של השכנים, גם את השמחות של החברים, הוא תמיד שמח בשביל כולם. מי שצר עין, הוא שמח, יש לו שמחות קטנות של המשפחה שלו, ואחר כך כל משפחה, כל שמחה של מישהו אחר זה, איי, שמעת? הוא קנה דירה, איי, הוא קנה אוטו, איי, הוא בנה חדר, איי, הוא מתחתן, איי, הוא מחתן עוד ילד, איי, מסכן, כל הזמן הוא מצטמק ורע לו. תגיד למטה, זה בן אדם מסכן. אדם צריך להיות טוב עין, תשמח, תשמח אח שלי, תשמח. תשמח במה שיש לך ותשמח עוד יותר במה שיש למישהו אחר. למה אתה צריך לחפש כל הזמן שכאלה מסכנים, יש להם מחלה, כל המודים בחלון? ברפרפת הזאת וכל המשיקה. מי בא? מה הוא קנה? מה יש לו בסלים? מה הוא קנה היום? תראה, יש לו יוגור דנונה, מה שמו? נכנס לו לתוך הסל, נתאר, די כבר, דחיל רשק. אתה שומע דיבורים של אנשים, אתה לפעמים, אתה אומר, ריבונו של עולם, השכבה בתוך לוואים לוהטים בני אדם, שיניהם חנית. מה זה האנשים האלה? אבותיי, זה אנשים שצריך לרחם עליהם. תדעו לכם, זה לרחם עליהם. לא טוב להם בחיים שלהם. הם כל הזמן מחפשים את האף שלהם לדחוף בתוך כל חור של כל מה שקורה ולדעת מה קורה ולמה ואיך ותמיד יש להם להגיד, הם בעלי לשון הרע מפה ועד אחר כך. למה? רבותיי, זה טבע גרוע מאוד, הטבע הזה של הקנאה, הטבע הזה של הסקרנות, להסתכל כל דבר ולבדוק. רבותיי, זה דבר נורא והיום. אדם צריך להתרגל, לפתוח תמיד עיניים בצורה טובה. בשמחה, באהבה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ותהלד, אני צריך ללמוד ממנו. הקדוש ברוך הוא משפיע שפע לכולם, וזה השמחה של הקדוש ברוך הוא, זה הכביכול ההנאה של הבורא, שהוא משפיע טוב לכולם. אתה תהיה דומה למי שאמר והיה העולם. עברת היא דומה למי שאמר והיה העולם. אל תקני בגיסתך, אל תקני בחברתך, אל תקני באחותך, אל תקני בשכנתך. זה טבע, זה טבע נורא והיום, זה טבע שמוליד רק במחלוקות. אני התחלתי לספר לכם משהו ואני ברחתי. אז אני אמרתי לכם כמה שנאה, כמה מחלוקות יש בגלל תאים של ירושות. ואני יום אחד, היה לי שיעור, נראה לי היה שיעור איזה במשך 10 שנים בראש העין. כל יום שני, זה היה השיעור שם. היה שיעור שברוך השם, היה שיעור סייעתא דשמיא לא אמיתית. ברוך השם, השיעור הזה, אתם לא מבינים כמה בנות חזרו בתשובה, אתם לא מבינים, רבותיי, מאות. כמה בחורים נכנסו לישיבות, רבותיי, אני אומר לכם, זה היה שם הצלחה מסחררת מה שקרה שם. אנשים היו משוגעים על השיעור הזה, זה היה ממש פילי פלאות, אחד השיעורים המיוחדים. יום אחד, רבותיי, אני מגיע לשיעור, היה כבוד הרב מחילה. אנחנו לא אומרים לרב מה לעשות חס ושלום, אבל אם אפשר,
היום אם אפשר לא לעשות את השיעור בבית הכנסת בקבוע, אני בחיים, מה תגיד לי אני עושה? יש פה איזה בית אבלים, בר מינן, אולי הרב ידבר שם. יש שם כל הציבור שבאים לשיעור שם ועוד מלא אנשים. בסתבח שם, וואלה, מה זה משנה? יקרה, יש שיעור, ישמעו עוד אנשים, מה דירה בה? גם אנשים, גם נשים. אותה, אני מתחיל לדבר שם. ואני לא יודע למה. אבל אני יודע למה, בסוף אני תמיד בדיעבד יודע למה. אני מתחיל לדבר, ואני רואה שהלשון שלי נמשכת לקטע הזה של ירושות ומחלוקות, ולא יודע למה, שום קשר. אני אומר לכם, שום קשר, לא חשבתי, לא אמרתי, לא ידעתי, כלום. אני מדבר על זה, רבותיי, פצצות. פצצות! וסיימתי. אחרי שאני מסיים, ניגש אל אחד מהאחים, אמר לי, תגיד לי, מי דיבר איתך? דיברו איתי, אמרתי לו מה השיעור, אמרו לי, לבוא לתת פה את השיעור. לא, לא, מי סיפר לך? אמרתי לו, סיפרו לי, מה? שמישהו נפטר פה? אמרו לי. לא, לא, מי ידע אותך על מה שקורה פה במשפחה? אני לא מכיר את המשפחה שלך, אני לא יודע מי אתה בכלל. תגיד לי, אני לא יודע איך קוראים לך. אז איך זה יכול להיות שאתה דיברת בדיוק על הנושא הזה שאנחנו פה, יש קרע גדול במשפחה וכולם מלחמת העולם על הכסף? אף אחד לא אמר לך כלום, אתה רוצה להגיד לי? אמרתי לו, בחיים לא. מי דיבר איתי? אמרתי, אתה יכול לשאול, מי קרא לי? אף אחד לא יודע. יש פה מישהו שיודע? אמרתי לו, מה שקראו לי? אמר לי, לא. אמרתי לו, אני אגיד לך מי אמר לי? אמר לי, מי? אמרתי לו, הוא לחש לי באוזן, תגיד להם את הדברים האלה. רבותיי, אנשים התקשרו אליי אחרי זה, אמרו לי, הרב, אתה לא מבין. דיברת שם, אנשים שם נקראו אחרי זה, בחרו, השלימו, הכל הסתדר. הסתדרו על הכסף. אמרו לי, הרב, זה לא יכול להיות. סלחו לי, כן, זה תימנים. זה לא פשוט. לא, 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 לא פשוט בכלל. לא פשוט, רבותיי, תדעו לכם. לא חייב שאני מדבר נגד התימנים, חס ושלום, אבל תימנים יש להם טבע שמקשנים. אתם יודעים מה זה? זה שמה כל אחד היה מבוצר, אמרו לי הרב, כל אחד היה מבוצר בעמדה שלו ברמה שאתה לא יכול להבין, זה היה רבנים דיברו, מי שאתה רוצה, ואתה באת, כאילו ככה, עם המגל של הקוצר, ויאללה. אמרתי לה, איזה סייעתא דשמיא, אני לא יודע כלום, אני בכלל לא ידעתי על מה אני מדבר. באתי לשם, מסך הכל לחזק, לא יודע, מה זה מה שיצא משמיים? אז ידעו לכם שאין סתם. אבל אני אומר לכם, רבותיי, לצערנו, זה פשוט נורא והיום. הקטע הזה של קנאה זה קטע נורא והיום, ואחד הקטעים הכי הכי נוראים שיש בעולם הזה. לראות שני אחים שונים? עזבו את האחים. מה זה עזבו את האחים? זה נורא והיום. אתם יודעים מי הכי סובל בקטעים האלה? ההורים. אתם יודעים מה זה שהורים רואים שני ילדים שלהם בכסח? אין דבר ששורף לבן אדם את הבטן שלו כמו שהוא רואה את הילדים שלו בריב. אין דבר יותר, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים. כל אחד מכם יודע בתוך סתר ליבו כמה זה אמיתי. מי שלפחות יודע מה זה ילדים, מבין על מה אני מדבר. אני לא מדבר אפילו על ילדים נשואים שזה הרבה יותר גרוע. אפילו בתוך הבית שלך. כשאתה רואה ילדים שלך לא מסתדרים, זה כואב לך, זה מציק לך. אני מרגיש את זה על עצמי, שאני רואה ילדים לפעמים, זה קורא אותי מבפנים. קשה, תרבות, רעה, בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. זה גמרא מפורשת, מסכת ברכות. רבותיי, מלחמת גוג ומגוג, קטן ליד מי שיש לו בבית תרבות רעה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, יוסף הצדיק לא קינה בחיים שלו באף אדם, טוב עין, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. יוסף היה טוב עין, היה זן ומפרנס. גם את אלה שלא היה לו בסדר איתם. גם את האחים שלו שהיו לא בסדר איתו כביכול. שום דבר, שום תינה, שום שמירה בליבו. שום התנשאות על האחר. אף פעם לא קינה באחיו יוסף. תדעו לכם, בחיים שלו. הוא נענש. כי הוא עשה לא בסדר. כי הוא כן דיבר עליהם דיבה והוא לא מספיק דן אותם לחב זכות. אבל כוונתו הייתה לטובה. לא חלילה באמת כמו שהאחים חשבו שהוא רצה להמריד את אבא נגדם ושהוא יישאר כביכול הגדול והם יודחו. חלילה. מעולם לא. ואתם יכולים לראות את זה גם לפי הסוף שלו. אם זה באמת היה הדמות של יוסף חלילה, הייתם רואים את זה בסופו של דבר, איך זה היה בסוף, מה היה קורה? מלחמת עולם. יוסף היה מתנקם בכולם, אם זה באמת היה הוא. אם אז שהוא לא היה מלך, והיה בבית של אבא שלו, הוא רצה לכסח את האחים שלו, אחרי שכבר יש לו יד כזאת, היא תקיפה כמו של מלך, הוא לא היה מפרק אותה? מה הוא אמר להם? התחת אלוקים אני? אתם חשבתם עליי רעה, ואלוהים חשבה לטובה למען עסוק היום הזה לאחיות אמרה. תגידו לי, אתם רציניים? אני יכול להזיק לכם? תסתכלו עליי, אני מסוגל להזיק לבן אדם? הוא היה טוב עין. הוא היה מחובר תמיד למגדל הפיקוח, למעלה. כל הזמן היה מדבר עם השם יתברך.
כל הזמן היה חי את השם יתברך. אין צעד בחיים של יוסף שהיה הולך בלי בורא עולם. אין דבר כזה. כל הזמן הוא חושב מהבורא. כל הזמן, רבותיי, אין רגע אחד שהוא מנותק ממגדל הפיקוח. רגע אחד בחיים של יוסף לא היה. אי אפשר לתאר מזה יוסף הצדיק. זהו יוסף. וזה האיש, רבותיי, שהיה הולך עם הקדוש ברוך הוא, כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. וירא אדוני יוסף כי השם עמו. מה? אדוני יוסף רואה שהשם עמו. מדובר פה במקובל? מי זה אדוני יוסף? אתם יודעים מי זה היה? הוא היה מהלהט"בים. הוא היה ממצעד הגאווה. הוא רצה לבוא ולקחת את יוסף ולהיות אותו במשקף זכור, ככה אומרים חז"ל. פה טיפרע. אדם רשע ומתואם. הוא רואה שהשם עמו. איך הוא רואה? אומרים חז"ל, איך הוא רואה שהשם עמו? ששם שמיים היה שגור בפיו. מה שלומך יוסף? תשובות משעממות של דתי, ברוך השם. מה חדש? ברוך השם. מה יהיה? בעזרת השם. אתה תגיע אחר כך, אם ירצה השם. תגיד לי, מה יש כאן עם השם? מי זה השם הזה? מצרים, רבותיי, הוא מדבר פה למצרים. זה אנשים שמאמינים בעגלים, בכבשים. זה העבודה זרה שלהם. אתה אומר להם השם? לא רואה אף אחד בעיניים. כל אשר עושה השם מצליח בידו. מה זה בידו? אומרים חז"ל, מה זה בידו? אומר המדרש בתנחומה. יוסף! קורא לו פוטיפר. כן, אדוני. תביא לי בבקשה כוס קולה. שעה קולה, אדוני? לא, לא, פנטה! פנטה. מה פנטה? מסתבר, משתנה ביד שלו לצבע כתום. פנטה עם גזר. סודה! סודה. ערק! ערק, תחנק, שתה. הכל. רבותיי, לא, הוא לא זז. ביד שלו הכל מתהפך. אומר המדרש שהוא כמעט מת. וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו. הוא טוב עין. הוא שלם עם בוראו. אין לו כעס על הקדוש ברוך הוא. הוא 12 שנה בכלא. ואין לו עין רעה חס ושלום כלפי הבורא יתברך להגיד, שמע, למה עשית ככה? אין לו טענות. רבותיי, הקנאי, יש לו טענות על הקדוש ברוך הוא. למה הוא ולמה לא אני? יש לו טענות. מה זה קנאי? קנאי זה אחד שחולק על הקדוש ברוך הוא בהנהגת העולם. למה לא כן ולי לא? אז אני יכול להגיד לך, למה לא כואב הראש ולך לא כואב הראש? ולמה הוא קיבל מחלה כזאת בר מינן ואתה לא? אולי גם את זה אני אתן לך. לא, לא, לא! רגע. מה אתה עכשיו מתחיל לעשות פה השוואות? יש חשבונות שמיים לכל אחד בדיוק. נותן לכל גבייה, גבייה די מחסורה. כל אחד בדיוק, בדיוק הכי מדויק שבעולם, זה מגיע עד לפתחו כמו המן. אז מה לך להסתכל על מקום אחר? הרי זה לא ייתן לך כלום. אני שואל שאלה רבותיי, בוא נשאל סתם בפן לא הרוחני, בפן הגשמי כדי לחיות טוב עם עצמנו. אם תסתכל על מישהו אחר, באמת תקבל את זה? לא. רק מה זה יכול לעשות לך? לגרום לך רק צער. אתה רוצה להיות בצער? לא. אז למה בכל זאת אתה מסתכל? אין לזה תשובות. אתם יודעים שאלות אין תשובות? אנחנו יודעים את התשובה, אנחנו נמשיך להיות מטומטמים. סלחו לי על מה שאני אומר. אנחנו נמשיך להיות משוגעים. למה? אבל בכל זאת. למה אתה אוכל את הבטן שלך? אתה נאכל מבפנים. תהיה שמח. אמרתי לכם כבר כמה וחברים את מה שאומר דוד המלך בתהילים. נתת שמחה בליבי מעת דגנם ותירושם רבו. אתם יודעים, בזמנם רבותיי לא היה הייטק. מה הייתה הצלחה של הבן אדם? שהוא זורע וגודל לו. ואם השדה עלתה בכמותיה, וואו, איזה ברכה הייתה השנה, זה בכלל. הגמרא אומרת, אסור לאדם, שימו להם, אסור לאדם לעבור על שדה חברו שעומדת בכמותיה מפני עין הרע. אסור. זה סכנה. למה תיתן לו עין הרע? הבן איש חי עליו השלום כותב, אם אדם הלך ברחוב, וראה רכב מאוד יפה, הוא לא כתב רכב, אבל אני אומר לכם דוגמה. וואו, איזה אוטו! התפעלת, עשית לו עין הרע, והוא ניזוק אחר כך, נכנס בקיר, בשמיים אתה נחשב מזיק ואתה גזלן. שמעתם? אסור לעשות את זה. בן שלך כותב את זה מפורש. אומר, אם ראית והתפעלת, תגיד, בן פורת יוסף, בן פורת לעין. הרב עובדיה עליו שלום, אומר, שורים בלי עין הרע. איפה הבאת את המילה הזאת, בלי עין הרע? זה כמו אחד נותן חבר שלו כפה, בלי כאבים. מה זה, בלי כאבים. פיצצת לי את הפנים, בלי כאבים. כשאתה אומר, בן פורת יוסף, בן פורת לעין, יש לזה סגולה שלא יש בזה עין הרע. אבל למה אתה מסתכל ו... וואו, אני נופל.
מה אתה נופל? שברת לו את הכל. עשית לו נזק. לעין הרע יש כוח בר מינן. סבא שלי, עליו השלום, היה לי סבא ענק. ענק, גבוה, חזק. היו מאיה מרים כלובים. אבא שלי, שיהיה בריא, שמשמור אותו, שיבדל לחיים, אומר לי, אני ראיתי במו עיניי, אומר, כלובים של 180 קילו, שוקלים 180 קילו, ארבע אנשים מרימים אותם, סבא היה מרים אותם ככה, וופ, שם על העגלה, וופ, אתה יודע מה זה להרים ככה? זה לא הרמה, זה הרמה קשה, כי כל הכובד נופל בצד השני, מרים, שם, והוא היה הולך. אומר, יום אחד, באתי לחנות, הבאתי להם דלעת 150 קילו, אתה יודע איזה דלעת? ככה. אומר, תקשיב טוב. אומר לי, תקשיב טוב. שמתי את הדלעת בחנות על השולחן. שולחן משייש, ענק, חזק. באה אישה אמרה, איזה דלעת. פתחה עיניים כאלה, אומר, התפוצץ השולחן, נפל הדלעת, הכל התרסק. אומר, אתה לא מאמין? שנייה, פבן. איזה עיניים, ירחם השם. לעין הרע יש כוח. אנשים לא צריכים להתעלם מזה. לא צריכים להיות מקפיד בזה, להשתגע, שכאלה לכל הבית שלהם, שיני שום, שיניים של סוסים, שיניים של גבלים, שן של פיל, פרסות של סוסים, נעליים זזות. אתה חושב שנכנס לבית של מגרשת שדים. די, דחיל רסק, לא להיות פשוגע, אבל גם לא להשתגע ולא לתיחס. צריך לדעת, אומרת הגמרא, זה דבר שקיים. הגמרא אומרת שרווק, אם דומן רווק אמר, שבבית הקברות 99 אנשים מתו מעין הרע ואחד מתת עצמו. שמעתם? מתוך 100, 99 מעין הרע ואחד רק מת מתת עצמו. שנבין, זה לא בדיחה. אז עין צרה וקנאה זה דבר נורא והיום. אתה מזיק. בואו נשתדל רבותיי לראות את הדברים קצת באור אחר. איזה חתונה עשה ימח שמו. ולמה ימח שמו? למה? שיהיה לו לבריאות, איזה יופי, בואי נך שמחתי בשבילו, מגיע לו. וואלה, אחי, מפרגן לו. מישהו פעם אמר לי, כבוד הרב, למה אין מילה כזאת מפרגן בעברית? אמרתי לו, למה? אומר לי, כי אין דבר כזה. לא הייתי מפרגן! תלמד פרגן, אשלי, תלמד שחרר, תהיה מבסוט בשביל השני. הוא עשה משהו גדול, עוד יותר שמח, עוד יותר, עוד יותר אני שמח. נתת שמחה בלבי, אומר דוד המלך, ודגנם ותירושם רבו, אומרים חזל, מה זה דגנם ותירושם? דגנם ותירושם של מי? של השונאים שלו, דואג והחיתופל שרצו שהוא ימות. אומר דוד המלך, אתה יודע עד כמה אני שמח, ריבונו של עולם, שאתה עוזר, עושה משהו לאחרים? אפילו לשונאים שלי יש לי שמחה. למה? הרצון שלך בעולם מתקיים. זה מה שאתה רצית שיהיה להם? אני ודאי שמח שלם עם זה, אם לא אני חולק עליך. הלוואי שנלמד, רבותיי. הלוואי שנלמד את הפרק הזה בחיים שלנו. לא לקנא. לא לקנא, אלא לשמוח במה שיש לנו, אבל לשמוח גם יותר במה שיש לאחר. העולם מזכה אותנו באמת לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, להיות באמת עבדים נאמנים לא יתברך וללכת בדרכי התורה והיראה. מה שאני רוצה רבותיי להודיע עוד הפעם זה, שבוע הבא יום חמישי בעזרת השם השיעור כרגיל, גם בחנוכה, אבל לא לשכוח רבותיי, נותרו לנו עוד מספר ימים, עד למסיבה הגדולה שאנחנו במעשה כל השנה רבותיי, מחכים לרגעים הללו של האחדות הזאת, של הביחד הגדול הזה. החיבוק הגדול שכולם באים ונותנים לי, אומר לו הרב, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו איתך. אני רוצה לומר לכם רבותיי, אחד הדברים שבאמת מאוד משמחים אותי ולהבדיל מלהפך גם מאוד כואבים לי. ואנשים חושבים שאני צוחק. רבותיי, בכל האלפים האלה שמגיעים אני שם לב מי מהחברים שלנו בשיעורים נמצא ומי לא. האמינו לי שאני יודע ואני אומר גם לאנשים אחרי זה, אתה לא היית. מה, שמת לב בין כולם? שמתי לב. אני מחפש אותם, עם פינצטה. אני אומר לכם רבותיי, כל אחד שבא אני שמח עד השמיים ואתם יודעים כמה אני מעריך. ומצד שני, רבותיי, מי שלא בא, אני מרגיש צביטה כזאת. למה? למה? הרי את החיים שלי אני נותן בשבילכם. אני כל שבוע בעד עליכם. מה אני מבקש ממך? פעם בשנה, תן לי כתף, תגיע. תן לנו את ההרגשה הגדולה הזאת שלה ביחד, להראות איזה מפגן אדיר של קידוש השם, שכולם נקבצו, באו לך. שאותם אנשים שבאמת מראים הערכה, הנה הרב, אני פה איתך. אתה השקעת בערב הזה, אתם עשיתם הרבה. זה לילה של קידוש השם, אנחנו רוצים לראות את כולם. גם אנשים וגם נשים, רבותיי, יש עזרת נשים, ובעזרת השם יתברך, ערב מופלא, נמצא הרב דוד יוסף, ונמצאים רבנים, והרב גלזר, והזמר דוד חפצדי, שמונה נגנים, רבותיי, שמח. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, לא שאני מדבר על אחרים חלילה, אני יודע מה אנחנו עושים.
אני הייתי בכל מיני הילולות וכאלה, הזמרים כמעט לא מקבלים ביטוי. רבותיי, אצלנו אין דבר כזה, כל אחד יכול להעיד לכם. אצלנו אני נותן לזמרים זמן לשיר, לשמח, והציבור נהנה ושמח גם מהשירים וגם דברי תורה וגם כל מה שיש מסביב, וגם הרב גלזר בסוף יושב עם האנשים ומשמח ומצחיק כל כך. שנה שעברה עד 1:30 בלילה, רבותיי, האולם היה מלא. אז אמר, לי, שמע, לא ראיתי בחיים שלי דבר כזה. אומר לי, הרב, 10:30, לא יודע מה תביא, אין אנשים. 1:30 בלילה, אומר לי, הרב, תראה את האולם, אולם מלא. אנשים ישבו, לא זזו. אז יש, ברוך השם, באמת הרבה בשר בלילה הזה. הרבה הרבה בשר, הרבה הרבה מילוי. ורבותיי, פעם בשנה יש לנו לעצמנו, אז אתה יושב עד 1:00 בלילה, אז מה? מי שישמע, חנוכה, מוצא שבת, חרפת כל היום כמו גמל שלמה ישן. יאללה, צא שבת, שב, תהנה, מה קרה? לא קרה שום דבר, תהנה קצת עם עצמך, עם אשתך, תשמעו דברי תורה, תשמעו מוזיקה, תשמח קצת, בעזרת השם יתברך.